לעבור לנושא אחר לגמרי, אבל שהוא נושא במרכז הפיתוח של מייקרוסופט, באמת ייחודי לישראל, מעניין את כולנו ונוגע לכולנו, ונושא שיש לו השלכות גם תרבותיות וגם עסקיות וגם טכנולוגיות. זאת האמירה המאוד חזקה של מייקרוסופט בנוגע לאיך תבוטא השפה העברית במחשב. איך היא תבוטא במחשב האישי, ואחר כך איך היא תבוטא ברשת. מייקרוסופט נכנסה למשחק הזה, גם של עיבוד תמלילים בעברית, וגם של האינטרנט בכלל, ובוודאי של עברית באינטרנט, טיפה מאוחר. אפילו היו כמה הודעות בכישלון ודחייה. אבל כשהיא נכנסה, היא נכנסה בכל תרועה רמה, והשליטה בעצם. סטנדרט שלא היה מקובל, ואפילו לא היה פופולרי בשנים הראשונות. הסיפור הזה של סטנדרט העברית, הפיתוח של עברית למוצרי אופיס למיניהם, ואחר כך הכנסת העברית הלוגית לאינטרנט, הוא סיפור מרתק, גם מבחינת חדשנות טכנולוגית, גם מבחינת השפעה על הנורמות המקובלות בשוק, וגם מבחינת ההשפעה התרבותית לאורך זמן. אולי אתה רוצה לחלוק איתנו קצת את הסיפור הזה. אוקיי. אני אשמח לחלוק, כי אני מרגיש שיש לי תרומה אישית לכל אם אני תרמתי משהו לשיטה שבה בישראל משתמשים במחשבים, חלק מזה זה הנושא של העברית. אני עבדתי ב-IBM, ביולט פקארד ובמייקרוסופט. ובכל מקרה נתקלתי באותה בעיה, והיא שמעבדות הפיתוח של החברות בחו"ל רואות את ישראל בתור שוק צרכני שולי, אין פה הרבה רוכשי תוכנה, והמאמץ לעומת זאת, כדי להכניס עברית לתוך מוצר, הוא מאמץ גדול. ותמיד כשהם עושים את השיקולים, את הטרייד-אוף, עדיף להם להשקיע בפיתוח תכונות עבור השוק האמריקאי, ולא להשקיע את אותו מאמץ. כי בסופו של דבר זה משחק של סכום אפס. אתה עושה עברית, אתה מפסיד מהנדסים למשהו אחר, זה לא שהכל, אפשר לעשות הכל. והרגשתי שב-IBM וב-HP עשינו לחברת האם שלנו הנחות. הלכנו לעברית ויזואלית רק כיוון שיותר קל לפתח את העברית בצורה כזאת. זה פשוט תקיעה של אותיות האלף בית העברי בתוך הטבלת האיפסידיק או אסקי הלועזית, והמחשב לא יודע שזה נע מימין לשמאל או נע משמאל לימין, אין לו מושג שזה עברית. זה קודים של אותיות שנמצאים בתוך הטבלה. עכשיו, בעיבוד תמלילים, ויותר מזה מערכות אינטגרטיביות, שבו אתה רוצה להעתיק מספרדשיט למעבד תמלילים, מהאינטרנט לדייטאבייס. אתה צריך שהמחשב ידע מה זה הסטרינג הזה, כדי שידע למיין אותו בצורה נכונה. אתן דוגמה. באקסל, כשאתה מסתכל על דוח כספי של חברה ישראלית, השמות של השדות מופיעים בטור הימני. אוקיי? בשיטה שבה עשו בלוטוס ובקואטרו, לקחו בעמודה J, כתבו את זה, בעמודה A היה... הכל היה, כאילו רימו את המחשב. ואני הבנתי את זה בימים הראשונים, שכיוון שהעולם האמריקאי מבין שבטור A יש את השמות של השדות, הרבה דברים יסמכו על זה ויעשו פעולות אוטומטיות, שיכניסו בגרף, יכניסו את השמות של השדות מתוך הטור A. בזה שאתה מרמה את המערכת, בסופו של דבר לא תוכל להשתמש, כל הזמן יהיה במצב של רדיפה אחרי הפעולות האוטומטיות שנעשות. והיינו צריכים לבחור שיטה, ואז התייעצתי עם המדענים במייקרוסופט, ואמרו לי, תשמע, מתפתח קוד שנקרא יוניקוד, שמשותף לשפות השמיות, לערבית וכדומה, והוא עברית לוגית, אבל מה שזה גורם, זה מאוד מעמיס על המחשב. המחשבים בתקופה ההיא היו איטיים, הם יעבדו עוד יותר לאט מה שהם עבדו עד אז, ולכן הציבור לא יאהב את זה, כי פתאום זה יעט לו את המחשבים והוא יצטרך להחליף אותם כי המחשב עושה כל מיני אינטרפרטציה של השפה ומבין מה קורה שם. אבל זאת הדרך הנכונה. אם נעשה את זה בצורה כזאת, אז כל התפעול האוטומטי יעבוד בצורה טבעית. והתעקשנו על זה. התעקשתי על שני דברים שאני גאה בהם. דבר ראשון, לא לוותר לאמריקאים על שום תכונה של המוצר. כי עד אז, כיוון שזה היה מין משא ומתן עם קבוצת הפיתוח, היו מחליטים, זאת תכונה חשובה וכדאי לעברת אותה, זאת תכונה פחות חשובה, help פחות חשוב. מי קורא help? לא צריך help. הנושא הזה של גרפים אוטומטיים לא פחות. העובדה של ימין, שמאל, שמאל, ימין זה פחות חשוב. ואני החלטתי לא לעשות להם הנחות, כי אמרתי, אם פעם אחת נעשה להם הנחות, יתייחסו אלינו בתור סאב סטנדרט שלישראל אפשר לעשות הנחות. עכשיו, השוק הערבי, שהוא שוק גדול באופן תיאורטי של צרכנות, לא היה קיים. אף אחד לא השתמש במחשבים. והיה קרב מאוד קשה, ואני אומר את זה בצורה ברורה מלאה. אחת הסיבות שב-IBM לא הצלחנו לעשות עברית כהלכתה לוגית כזאת, וב-HP, כי החברות פה היו מבוססות וגדולות. במייקרוסופט פשוט הגענו בזמן הנכון, כשביל גייטס החליט ההחלטות, והייתי יושב פה והייתי אומר לו, תשמע, אם לא נעשה עברית בצורה כזו ולא יקימו את הקבוצה,
זה אף פעם לא יקרה. וכשהוא אומר, אבל השוק לא מצדיק את זה, אז הייתי אומר, אם השוק לא מצדיק את זה, תסגרו את החברה בישראל. כי אין טעם לחברה בישראל כשהיא לא מייצרת מוצרים כמו שהם. חבל המאמץ, בחצי עבודה לא תגיעו לשום מקום. ויותר מזה, אמרתי, נחזיר את ההשקעה. למרות שביל גייטס גם חשב שזו מדינה של דיסקט אחד, זה השמועות שהיו בארצות הברית שלא קונים פה כלום. אני יכול להגיד לך שאלה, כשהקימו את מרכז הפיתוח בישראל, ההתנגדות שלו להקמת מרכז הפיתוח לא הייתה שאין פה אנשים חכמים. הוא אמר, הלוא פה כולם יגנבו לי את הקודים שנפתח. הוא לא יודע אמרתי, לא, בישראל גונבים את הביינרי, לא גונבים את הסורסים. גונבים את המערכת שעובדת, לא גונבים את הלוגיקה של הקוד. אין לך מה לדאוג, זה לא... גם את הבעיה של הגנבות אנחנו נפתור בישראל. אבל ניסיתי להביא את מכון התקנים, ואמרתי להם, בואו נגדיר איך צריכה לראות עברית במחשב. ואז אמרו, אבל יש עברית של IBM שהיא כזאת, יש עברית של זה שהיא כזה. ועד היום, המקום היחידי בעולם שבו אתה פותח אתר, וכתוב, אם אתה לא רואה עברית, תלחץ כאן, כי יש, ונפתחת טבלה ואומרת 7 ביט, אסקי, איפסידיק, זה 128 ביט, זה ישראל, כי לא הייתה פה החלטה איך צריכה לראות עברית. ולכן, הצורה שבה, פחות או יותר, הגענו לעברית סטנדרטית, הייתה שהייתי צריך לפנות אתר, ולשכנע אותם שהעובדה שמשתמשים בעברית ויזואלית לא מתאימה לי. למשל, כשבני התחתן, שזה היה אני חושב לפני 7 שנים, משהו כזה, פניתי לדפי זהב, אמרתי, אני רוצה לשלוח הזמנות לחתונה, אני כל דבר שאפשר לעשות מחשבים, אני רוצה לעשות מחשבים. אני רוצה לשלוח הזמנות לחתונה ממוחשבות. ואצלכם אני צריך לתקתק את השם של החבר שלי הזה, ואני לא יכול להכניס את זה לאקסל, למיין את זה, לעשות את זה עבודות, כי הכל יוצא לי בתמונת ראי. כי אצלכם האתר הוא ויזואלי כזה, וזה לא עובד. אז אמרו לי, מה לעשות? זה ככה, אין מה לעשות. תחרות לא הייתה להם. והיינו צריכים ללכת לשכנע אותם שבכל זאת זה יקדם את השוק הישראלי, אנשים יהיו מסוגלים להוריד דברים מהאינטרנט, לאבד אותם, שזה לא... כי הצורה שלך שהסתכלו על האינטרנט עד אז, הייתה, זה משהו שקוראים אותו, לא משתמשים בו, אתה מסתכל עליו, אתה עושה לו בראוזינג. אז אתה אומר 2 קרבות ובשניהם ניצחת. קרב אחד בתוך הארגון, שהצלחת לשכנע את הארגון להכיר בחשיבות, להשקיע בזה למרות אי הוודאות לגבי גודל השוק. וקרב שני או מאבק שני כלפי חוץ, כלפי אתרים אחרים וחברות אחרות, מכוני תקינה, רגולטורים, שיכירו בפתרון של מייקרוסופט כפתרון שבסופו של דבר ישתלט על שאר השוק. נשאלת השאלה אם גמרתם את המלאכה, האם סיימתם את העבודה שלכם. אין ממש מילון עברי זמין ברשת כמו שיש באנגלית. הפתרון של מייקרוסופט הוא אולי היחיד והוא גדול לעניין תיקוני איות ולענייני אגרון ותזאורוסים, אבל הוא פחות טוב ממה שזמין למשתמש באנגלית. האם אין לכם אחריות, כחברה הגדולה ביותר, להשלים את העבודה בענייני טיפול בשפה? עברית היא שפה בעייתית לא רק בגלל הכיוון והפונטים, היא שפה בעייתית גם בגלל מורפולוגיה, לעשות חיפושים בעברית זה מאוד קשה. האם זו לא אחריות של מייקרוסופט, או של תעשיית ההייטק בכללה, להשלים את המלאכה שהתחלתם בה עם השפה הלוגית, ולעסוק גם במרכיבים האחרים של שפה ממוחשבת? אז נכון, עשינו בדיקות איות, והצורה שעשינו את הדברים האלה, פנינו לחברות ישראליות. כל הנושא הזה של המורפולוגיה והאיות במייקרוסופט נעשה על סמך השיטה ששווק, פרופסור שווק פיתח, ורכשנו מהם במרכז טכנולוגיה חינוכית את הטכנולוגיה הזאת. עשינו מילונים. את הנושא של למשל בדיקת הלוגיקה של המשפט, שיש אותה באנגלית, התברר שבעברית אין לזה פתרון. כלומר, זה דבר ברמות של פיתוח, אבל קשה לעשות את הדבר הזה, ולכן לא הכנסנו את זה. בנושא של אוצר מילים, כן הכנסנו אוצר מילים, תזאורוס, עברי. בגדול, את כל התוספים האלה אנחנו רוכשים שהם available. אבל יכול שאנחנו לא עושים מספיק, אני לא אומר שאנחנו עושים כל מה שצריך. אני גם חושב שמסכים למה שאמרתם, שהמבצע הוא באמת מבצע מרשים מאוד, ואולי אם הייתם יודעים שגם זה יעזור לערבית, אז אולי חייך היו יותר קלים בעבר. ידענו שיעזור לערבית, אבל בשוק הערבי לא מכרו כלום. כן, אבל היום זה כבר היה יותר משכנע. בכל מקרה, עדיין, זה עוד די קשה לעבוד. כלומר, להשתמש בוורד בעברית, ואם אתה מוסיף כמה מילים אנגליות, זה ידוע כעונש... רציתי לשאול אותה שאלה אחרת. אתה יודע כמה פעמים ביום אני מקלל מתחת לשפם? היא הפכה לי את העברית, אני לא יודע אם זה מצד שמאל, צריך פה קונטרול שיפט או אל שיפט, ושמאל או ימין. יש תחושה של הסתיימה העבודה, או שברור שחלק מהציבור לפחות עדיין לא הגיע לפתרון של כל בעיותיו? זאת נקודה מעניינת. כל אלה שמתהפך להם וכדומה, תמיד שהם רוצים להדגים לי את זה על המחשב שלי, לי זה לא קורה. אז לכן... תבוא אצלי. כן, ואני מוכן לבוא, אין לי בעיה. עוד לא קרה לי שהיה לי חבר שרצה להראות לי, הנה תראה בו זה מתהפך, ובדיוק בהדגמה זה התהפך לו, או שהוא צריך
ככה שיש בזה הרבה דברים מהסביבה או בסביבה, ואצל הפרופסורים זה הכי גרוע, כי אצלם במחשב מתקינים התקנות על התקנות על התקנות, כל הזמן מתקינים את הדברים הכי חדשים, ודבר אחד מקלקל לדבר השני, והמחשב... המשתמש השם אריה, נכון? לא, המשתמש לא אשם, אבל בגדול, מייקרוסופט לא מסוגלת לתקן לאנשים את המחשבים. יש לנו איזה... לכן כשאנחנו בודקים תוכנה, אנחנו לוקחים מחשב סטרילי, שמים לנו את התוכנה, מריצים את הבעיה שהלקוח מתאר, ורואים גם אם לנו זה קורה. ברוב המקרים זה לא קורה לנו. יש לנו מקומות, למשל, אם אתה לוקח מעבד את המילים של הוטמייל, שם לא עשינו עברית טובה. אבל בנושא של אופיס, להערכתי, עשינו עברית די טובה. כלומר, אנחנו לא יודעים איך לשפר אותה. והייתי מאוד שמח, וזה שאנשים לא יודעים לעשות קונטרול שיפט ימני, קונטרול שיפט שמאלי, כי... אז לכן עשינו את הכפתור למטה שאומר עברית-אנגלית, ואמרתי, אתה לא יודע משם, תנסה לעבור מלמטה, דרך הערבר לעבור בין השפות האלה. אנחנו פשוט הדרכנו בשנים הראשונות אינסוף אנשים, היום אנחנו לא עוסקים יותר בהדרכה, כי זה נראה די בסיסי. רוב האנשים מסתדרים, בוא נגיד. אבל תמיד, אם מישהו יש לו איזו בעיה ורוצה להוכיח שיש משהו שמייקרוסופט בנושא של אופיס, למשל, לא עשוי נכון, אצלנו ישמחו, יש לנו קבוצה בישראל שעושה בדיקות איכות על הנושא של אופיס, ישמחו שיפנו אליהם ויגידו, הנה, בואו נראה לכם את הדוגמה. אבל אם אצלנו יצליחו לשחזר את זה במחשב טוב, וזה לא יקרה, אז יגידו לאדם, תראה, זה משהו במחשב שלך. אתה יכול להגיד להם את מספר הטלפון שאולי יופיע על המסך, בתחתית המסך, מספר הטלפון, אני בטוח שהרבה צופים ישמחו. המספר של מייקרוסופט זה 09-7625-100.